צריך להיכנס בהם עד הסוף, עד שהם יצעקו את המילה חמאס. אבל לפחות החטופים אומרים שאם תיכנסו לרפח, החטופים יירקחו. אבל אנחנו רואים מה הם עושים, הם צוחקים עליהם. אז תסביר לי רגע מה דעתך, כי לא הבנתי, אני חושב שצריך להיכנס אתמול כבר לרפח, להיכנס... ואז מה יקרה? להיכנס ולה... ואז הם יצאו מתחת לאדמה. אין שם בלתי מעורבים, צריך להיכנס ולהרוג, ולהרוג, ולהרוג. הבנתי, וזה יחזיר את החטופים. ולהרוג אותם שם, צריך להרוג אותם. ואיך יחזרו החטופים בוקר? אנחנו ננסה להגיע אליהם.